והסלע שמפיצים כבר כמה חודשים כל ענייני הקדושה לקירוב הגאולה. בדיוק בפרשה שעברה ראינו, הננה ידעתי כי אישה יפת מראה את. רואים שאברהם אבינו, כך כתוב במדרש אגדה, מלמד שלא הכיר את אשתו מעולם. אם אנחנו שואלים איך עם ישראל יצאו כאלה קדושים וטהורים, בגלל שהאבא הגדול של כל עם ישראל היה קדוש וטהור. הפוך ממנו רואים מלוט. וישא לוט את עיניו. לוט מגדולי פוגמי העיניים. אברהם מגדולי שומרי העיניים. מאברהם אבינו יצאו כל הצדיקים, כל הקדושים, כל הטהורים. מלוט מה יצא? לא עלינו, לא עליכם, מה שקרה לו עם בנותיו. רואים הבדל גדול בין אדם ששומר את העיניים. פה הפרנסה, בריאות, זוגיות, ילדים, ואילו יצא לו, פרנסה היה, הלך לאיבוד. ילדים היו, הלכו לאיבוד. הבריאות הלכה לאיבוד. למה? גם העיניים. והפה בענייני קדושה, אדם לא עלינו פוגם, גמרא כותבת ש-70 שנים טובות הולכים מדיבורים לא צנועים. נבין שאדם שומר על פיו מדיבורים אסורים, דברי פריצות ונבלה, זוכה ל-70 שנות טובה. ואת עלית על כולן הקדושת המחשבה, רבותינו אומרים מרועי עבירה קשים מעבירה. אדם במחשבה יכול לברות עולמות, להחריב עולמות, ולהפך, ידוע מכל הגדולים שכל ההצלחה שהייתה להם, הם היו מגדולי קדושת המחשבה. ככה ידוע שדיברו עם הרב כדורי, שהיה צופה מסוף העולם והצופו. ברכותם מתקיימות. שאל אותו פעם אחד מהגדולים, איך זכית כבוד הרב? אמר, הכל זה מהשמירת המחשבה. כך גם קדושת המחשבה דבר מאוד עצוב. ואחרון חביב, קדושת היסוד, הרבי יעקב בוחצירה כותב, ועשו לי מקדש, מתי האדם יהיה מקדש לי? אשר תיבות לשון יסוד. אשר אדם שומר על הקדושה, מתברך בכל. אפילו לבן שהיה רחוק מאוד מקדושה, הפך מטהרה, אומר ליעקב אבינו, ניחשתי ויברכני השם בגללך. מה זה בגללך? גימטריה מילה. כלומר, הוא עצמו ידע שהקדושה והטהרה מביאה את הישועה. הזוהר הקדוש כותב, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, אומר הזוהר הקדוש, זה כל ענייני הקדושה. וגם שיעקב אבינו חולם, וזה שער השמיים, אומר הזוהר הקדוש, וזה שער השמיים, מה זה שער שמיים? ענייני קדושה, בפרט קדושת היסוד, שאדם שומר על קדושתו, על טהרתו, ואנחנו כולנו רוצים את הגאולה, כל עם ישראל, אין אנשים. חזון איש כותב, שאישה הולכת עם מוסיפה סנטימטר בבגד, קילומטר של נחת, הקדוש ברוך הוא מוסיף לה. קילומטר, איזה אישה לא רוצה עם ישועות? ללכת ארוך, ללכת בגדים רחבים, כל אישה תיזהר כשהיא הולכת ברחוב. ועם ישראל זקוקים לקדושת אנשים, לצניעות. עזרת השם, נזכה בקרוב, כי עין בעין יראה, ושוב השם שיבת ציון. אמן, כן יהי רצון. והוא כל הצור